מסכת פסחים, דף למד ג', מתחילים בלמד ב' עמוד ב', 13 שורות מלמטה. אומרת הגמרא, ואף רב פאפא הדרבה. גם רב פאפא חזר בו. רב פאפא חזר בו ממה שאמר קודם, שלדברי אבא שאול צריך, כדי להתחייב בתשלומי אכילת תרומה, שיהיה בתרומה הזו גם שווי פרוטה וגם שיעור כזית. נראה כעת ברייתא ומשא ומתן בברייתא, שבו השתתף רב פאפא ונבין שחזר בו. דתניא, שנינו בברייתא, וחטאה בשגגה פרט למזיד. נראה את הפסוק, נפש כי תמול מעל וחטאה בשגגה מקודשי אדוני. והביא את השמול לאדוני, איל תמים מן הצאן בערכך, כסף שקלים בשקל הקודש להאשם. אם כן, הפסוק מדבר על מעילה דהקדש, ולומדים שהנפש חטאה בשגגה אז היא תביא קורבן, פרט למזיד שמזיד לא מביא קורבן. שואלת הגמרא, מדוע צריך פסוק כדי ללמוד את זה? והלא דינו, אפשר להבין את זה מקל וחומר, שמי שמועל במזיד פטור מקורבן. למה לקרא? מדוע הפסוק? נראה את הקל וחומר, על הקל וחומר הזה בהמשך יהיו גרסאות שונות. והלא דינו ומה שאר מצוות חוץ ממעילה שחייב בהם כרת. אז מצוות חמורות שחייב בהם כרת, לדוגמה חלב ודם שחייב בהם הכתוב כרת, פותר בהם את המזיד. אז מי שעושה אותם במזיד, במצוות החמורות האלה, פטור מן הקורבן. אפילו שאם הוא שגג הוא חייב להביא קורבן, במזיד לא מביא קורבן. אז מעילה שהיא קלה יותר, שאין בה כרת, אינו דין שפטר את המזיד, אז ודאי שפוטר את המזיד מקורבן. אם כן, מדוע צריך את הפסוק? עונה הגמרא, לא, יש פירחה לקל וחומר הזה, לא תוכל ללמוד את זה מקל וחומר. מדוע? שאם אמרת בשאר מצוות שכן לא חייב בהם מיתה, בשאר מצוות שאין בהם קורבן מזיד, אבל זה משום שאין בהם מיתה בידי שמיים, יש בהם רק כרת. תאמר במעילה שחייב בה מיתה משמיים וחייב בה מיתה, ולכן ייתכן שהמיתה בידי שמיים חמורה מכרת, ולכן תלמוד לומר, לכן צריך כן את הפסוק שבשגגה פרט למזיד שאינו מביא קורבן. ואי אפשר ללמוד קל וחומר, כי ייתכן שהמעילה שיש בה מיתה בידי שמיים היא זו שחמורה יותר. רש"י לא חייב בהם מיתה בידי שמיים, אבל מעילה חייב על זדונה מיתה בידי שמיים, כדלקמן כפי שמיד נראה, ודילמה מיתה חמירה מכרת, ואולי מיתה חמורה מכרת, ולכן צריך את הפסוק ואי אפשר ללמוד בקל וחומר. שואלת הגמרא, שנראה שיש סתירה בברייתא, ואמר לרב נחמן בר יצחק לרב חייא בר אבין, היי תנא של הברייתא הזה שלמד את הלימוד הזה מלכתחילה, מעיקרה, אלימה לכרת, ולבסוף אלימה למיתה. פעם אנחנו רואים שחמור אצלו הכרת, ואחרי כן חמור אצלו המיתה בידי שמיים. אז מה חמור יותר? רש"י, ואמר לרב נחמן גרסינן, היי תנא, אלימה לכרת ממיתה מעיקרא, בהתחלה כרת חמור ממיתה בידי שמיים, דקתנא, הרי שנה בברייתא מעילה שלא חייב בכרת, אלא מיתה חולה, על מה שכרת חמירה, אז משמע שכרת חמירה, אבל לבסוף הברייתא אלימה למיתה, מיתה בידי שמיים חמורה יותר, דקתנא, תאמר במעילה חולה. אם כן, מדבריו נראה שפעם זה חמור ופעם זה חמור. אמר לעונה רב חייא בר אבין לרב נחמן בר יצחק, אחי כאמר, זו כוונת התנא. לא, שלא תוכל ללמוד מעילה משום שאר איסורים מקל וחומר. מדוע? משום צד אחר שחמור במעילה, לא המיתה בידי שמיים. מה הצד האחר שחמור? אם אמרת בשאר מצוות שכן לא חייב בהם מיתה בפחות מכזית,
שאין בהם חיוב מיתה בידי שמיים בפחות מכזית, תאמר במעילה שחייב במיתה גם בפחות מכזית. אם כן, היא חמורה יותר, אפילו בפחות מכזית חייב במיתה, וזו הדרך הנכונה ללמוד את הקל וחומר. אמר לה ואמר לה, תנוח דעתך שהנחת את דעתי. אם כן, מודה לו שתרץ את דברי הברייתא שלא היו מובנים. אבל בכל אופן, אומר לו רב חייא בר אבין, ואמר לה, אומר רב חייא בר אבין לרב נחמן בר יצחק, מה הניחו אותה? מדוע הנחתי את דעתך? הרי דרבא ורב ששת שאלו בנהרגה, הם זרקו גרזן, זאת אומרת קיצצו בגרזן את הדברים שלי, השיבו לי תשובה ניצחת. וכעת נראה את התשובה הניצחת, ואז נראה את דברי רב פאפא בהקשר לתשובה הזו, ונראה שחזר בו משיטתו. שואל אותו רב חייא בר אבין לרב נחמן בר יצחק, מה ניחותא איכא? איזה ניחותא יש פה? דעה אומר רש"י, רבא ורב ששת שאלו בנהרגה, השליכו גרזן, קיצצו בהאי תירוצא דתריצית. קיצצו את התירוץ הזה שתרצתי איך צריך לקרוא את הברייתא, ומקשו ומקשו, אחי איך אמרינן דתנא פחות מכזית וחייב מיתה, והם מוכיחים שלא ייתכן שהתנא אומר כך. ומוכיחים, מי זה קודם התנא? מן שמעת לדאמר, מי שמעת שאמר, עוברים לדף למ"ג עמוד א', שהזיד במעילה, אז זה במיתה, שהיא מזיד בהנאת קודש, ששגגתה מעילה, אז זה במיתה, מיתה בידי שמיים, מי שמועל במזיד נענש בידי שמיים, רבי היא. אז התנא שסובר את זה, זה רבי. מניין אנחנו יודעים את זה? דתניא, שנינו בברייתא, הזיד במעילה, אז לפי רבי אומר במיתה, וחכמים אומרים שרק באזהרה, הוא עבר על איסור תורה, הוא לוקה, אבל אין בו עונש מיתה. אז הנה, רבי הוא זה שסובר שעל זדון מעילה נענשים במיתה בידי שמיים. אם כן, הברייתא הזו היא של רבי. כעת נשאל, מה טעמה דרבי? מה הטעם של רבי? תשובה, הלא, אמר רבי אבאו, גמר ח' מתרומה. רבי למד את זה בגזרה שווה מתרומה, במעילה נאמר חטא, בתרומה נאמר וחטאה. אם כן לומדים מה תרומה במיתה, אף מעילה שנלמדת ממנה בגזרה שווה, גם היא במיתה. ומינה, ודבר נוסף, ממנה מאותה גזרה שווה, אפשר גם לדרוש את השיעור שחייבים עליו מיתה בידי שמיים במעילה. מה השיעור? מה תרומה בכזית, אף מעילה בכזית. אם כן, והתשובה הניצחת שהשיבו רבא ורב ששת על דבריי. אומר רב נחמן בר יצחק, שאי אפשר לבאר את הספר כפי שהצעתי. אומר רב חייא בר אבין לרב נחמן בר יצחק, אי אפשר לבאר את הספר כפי שהצעתי, אי אפשר לבאר את הספר של הברייתא, שהכוונה שלה היא לא, אם אמרת בשאר מצוות שכל לא יתחייב בהם מיתה בפחות מכזית, תאמר במעילה שחייב במיתה בפחות מכזית, לומר שזה הצד של החומרה במעילה, שהרי לרבי הברייתא נשנתה בשיטתו, שהברייתא היא בשיטתו, גם במעילה אין חיוב מיתה על פחות מכזית. מתקיף לה רב פאפא. כעת נכנס רב פאפא לעניין, ונראה ששינה את דעתו. אומר רב פאפא, ממאי דרבי כרבנן סבירה מניין אתם אומרים שרבי סובר כרבנן, רבנן שראינו בדף קודם, ששיעור חיוב על אכילת תרומה הוא בכזית, ולכן אמרתם שלשיטתו יש ללמוד מתרומה למעילה שגם היא שיעור כזית. דילמה כאבא שאול סבירה לה, אולי רבי סובר כאבא שאול במחלוקת של אבא שאול עם חכמים. ומה אבא שאול אמר בגרסה החדשה בדברי אבא שאול, שמראה שרב פאפא חזר בו מדבריו הקודמים, ואמר יש בה שווה פרוטה אף על גב דאין בה כזית, שאם יש בה שווה פרוטה למרות שלט בה כזית בכל אופן אז חייב עליה. אז הנה אנחנו רואים שרב פאפא חזר מדבריו, ולכן
לומד מתרומה, רבי לומד מתרומה למעילה, שלא צריך בה כזית ומספיק שווה פרוטה, אז ממילא שוב ניתן לבאר את דברי הברייתא, כפי שבאר אותה רב חייא בר אבין, שאין ללמוד בקל וחומר משאר איסורים למעילה, לפתור את המזיד מקורבן. מדוע? כי חמורה מהם בכך שהשיעור שלה להתחייב עליה מיתה הוא בפחות מכזית. מסכמת הגמרא ומסיימת את ההוכחה, והיא אומרת, והרב פאפא הוא דאמר דאבא שאול תרתי באי, הרי רב פאפא אמר שצריך גם שווי פרוטה וגם שיעור כזית, אז כיצד כאן הוא אומר שמספיק רק אחד מהדברים, אלא שמע מינה ההדר בתבין שרב פאפא חזר בו. כעת הוא סובר שלאבא שאול מספיק שיהיה בתרומה שווה פרוטה כדי להתחייב על אכילתה, ולא צריך שיהיה בה גם שיעור כזית. כעת הגמרא מביאה גרסאות נוספות לברייתא, עוד שני גרסאות, עוד שני ביאורים לברייתא. בסוף הברייתא ראינו שנאמר, לא, אם אמרת בשאר מצוות שכן לא חייב בהם מיתה, תאמר במעילה שחייב במיתה בידי שמיים. ביאור נוסף של מור ברה דרב נעמר, אחי כאמר, כך נשנה בבית המדרש. הברייתא עוסקת בקורבן ולא במיתה, הברייתא שראינו קודם לשיטתו היא בשיבוש, וקוראים אותה ככה, את החלק השני שלה קוראים ככה. לא תוכל ללמוד ממעילה בקל וחומר, אם אמרת בשאר מצוות, שאר מצוות שאין בהם קורבן במזיד, הרי זה לפי שהם קלות בזה שלא עשה בהם שאין מתכוון כמתכוון, לא עשה את מי שלא מתכוון לעבור את האיסור כמתכוון לעבור את האיסור. מדוע? שאם בשאר המצוות, שאם נתכוון לחתוך את הפרי התלוש, לדוגמה בשבת התכוון לחתוך פרי תלוש, זה דבר שמותר, וטעה וחתך את הפרי המחובר, עשה במקום זה טעות, חתך את הפרי המחובר, ואז פטור מקורבן חטאת. יש כולה שכשלא התכוון, אז הוא פטור. תאמר במעילה, אם תאמר במעילה אין את הכולה הזו, שאם נתכוון להתחמם בגזי חולין, דבר שמותר, ונתחמם בגזה של הצמר של עולה, שנגזזו מקורבן עולה, זאת אומרת, טעה והתחמם מדבר שאסור, אז למרות שלא מתכוון, במעילה שמעל. הדין הוא שמעל, אז הנה יש חומר במעילה שהם בשאר איסורים, אז ייתכן שמפני החומרה הזו חייב בה גם את המזיד בקורבן בשוגג, ולכן צריך את הפסוק לראות שלא. רב נחמן בר יצחק אמר, עוד גרסה לברייתא, אחי כאמר, זו כוונת הברייתא, לא אל תלמד מעילה בקל וחומר משאר איסורים. אם אמרת בשאר מצוות שאין בהם קורבן במזיד, זה משום שהן קלות. מדוע? שכן לא מתחייב בהם, שאין מתעסק כמתעסק. שאם נתכוון להגביע את התלוש, נתכוון להגביע פרי תלוש בשבת, וחתך במקרה הגביע פרי שמחובר, את המחובר שפטור, הוא פטור מקורבן חטאת, כי הוא לא התכוון. אבל האם תאמר במעילה, אם מושיט ידו לכלי ליטול חפץ וטעה, וסח ידו בשמן של קודש, עשה משהו בלי מתכוון, שמעל, אז הנה הוא חייב קורבן. אז הנה אנחנו רואים במעילה חומרה שאין בשאר איסורים, אז ייתכן שמפני החומרה הזו חייב בה גם את המזיד בקורבן כשוגג. עוברת הגמרא לנושא נוסף, אמר מור, חוזרים לבאר את מה שראינו בברייתא בדף ל"ב עמוד א', במה דברים אמורים, אומר החכם, במה דברים אמורים, מדובר שם על זר שאוכל תרומת חמץ בפסח, בשוגג, שהוא משלם קרן וחומץ. אז לא כל תרומת חמץ בפסח שהזר אוכל משלם קרן וחומש, אלא במפריש תרומה והחמיצה. כשהוא יפריש אותה בפסח, מייסה עוד קודם שהיא החמיצה, הכל בסדר, לאחר מכן החמיצה, אז הוא משלם קרן וחומש. אבל אם הוא יפריש חמץ תרומה, לקח חמץ ועשה אותו תרומה. דברי הכל, גם רבי יוסי הגלילי שמתיר הנאה מחמץ בפסח, אינה קדושה, אין פה קדושת תרומה, והפרשת חלה בכלל לא חלה, והחמץ הזה נשאר בטבלו. מנען מילה, מניין אנחנו לומדים את הדברים האלה שאי אפשר לקחת תרומה מחמץ, גם לרבי יוסי הגלילי שסובר שחמץ בפסח מותר בהנאה. תשובה ראשונה, אמר נחמן בר יצחק, אמר קרא, נאמר בפסוק,
פסוק בפרשת שופטים, ראשית גנך תירושך ויצריך וראשית גז צונך תיתן לו. בהמשך נראה תשובה מתיבה אחרת בפסוק. אז כאן לומדים את זה מסיום הפסוק, מזה שנאמר תיתן לו, ומדייקים לא ולא לאורו, לא לאש שלו. לא לתת לכהן תרומה שהיא לא ראויה לאכילה, אלא רק להסיק אותה באש. שיכול לשים אותה תחת התבשיל שלו ולהסיק אותה באש. חמץ שהוא מותר רק להסיק אותו באש, אז אין הפרשתו לתרומה חלה. מטיב רב הונא ברי דרב יהושע מקשה. שנינו במשנה במסכת תרומות, שאין תורמים מן הטמאה לטהורה. אם לאדם יש נניח ארגז של פירות טמאים וארגז של פירות טהוריים, שלא ייקח מהטמאים ויתרום על הטהורים. ואם תרם בשוגג, קרא ועשה את זה, הוא לא ידע שהם טמאים, תרומתו תרומה, אז התרומה כן חלה. כעת קשה, לדבריך קשה. המים, מדוע תרומתו תרומה? למה לא ולא לאורו? תגיד שמה שכתוב בפסוק תיתן לו, ודייקת שלא תיתן לכהן ולא תיתן לאש שלו, גם פה תאמר את זה. הרי תרומת טמאה היא ראויה רק להסקה, לשריפה, היא לא ראויה לאכילה. עונה רב נחמן בר יצחק, אומר לו לה קשיא, לא קשה. הטעם שם במשנה בתרומות מדובר שהייתה לו שעת הכושר, הייתה לתבל הזה שעת הכושר, שעה שבו הוא היה ראוי לעשות תרומה שמותרת באכילה קודם שנטמא, ולכן התרומה היא תרומה. והאופן הזה הוא לא בכלל המיעוט של תיתן לו ולא לאורו כשיש שעת הכושר. אבל אחא כאן בברייתא ששנינו בה שאין חלה הפרשה, שלא חלה הפרשת תרומה מחמץ בפסח, מדובר שלא הייתה לו לתבל בכלל שעת הכושר, לא היה זמן שהוא היה יכול להיות תרומה שמותרת אכילה, הוא נעשה חמץ עוד קודם שהיה אפשר להפריש ממנו תרומה, ולכן מחמירים יותר, והתרומה לא חלה משום המיעוט הזה שלו ולא לאורו. כעת מסבירה הגמרא, וחמץ הזה שלא הייתה לו שעת הכושר, איך ידמה, איך ייתכן שלא הייתה לו שעת הכושר? עונה הגמרא, כגון דהחמיץ במחובר, החמיץ מתי שהוא עוד מחובר לקרקע, שבולים כבר היו יבשות ובעלי מים, והחמיצו. אבל החמיץ בתלוש, אם החמיץ שבתלוש, אז כבר אפשר לומר שהזמן שהוא לפני שנתלש, אז היה לו שעת הכושר להפריש תרומה מיד לאחר שהיא נתלשה, קודם שהחמיצה, החינמי דקדשה. אז באופן הזה אכן תחול התרומה. אמר לי, כעת אומר רב נחמן בר יצחק, אם אכן הדברים כך, בגזירת ירין פתגמה ובמאמר קדישין שאילתה, הדברים האלה נאמרו בגזירת המלאכים. גזירת המלאכים הכוונה גזירת תלמידי החכמים שהם דומים למלאכים. וכן מורין בבית מדרשה, כך מורים בבית המדרש כבתי, כמוני. מורים כמוני, שמה ששנינו בברייתא שאין להפריש תרומה מחמץ בפסח, זה רק באופן שהחמיץ במחובר, שמעולם לא היה ראוי להפרשת תרומה. המקור לזה זה פסוק בדניאל, נראה את כל הפסוק, בגזירת ירין פתגמה, בגזירת מלאכים הדבר, ומאמר קדישין שאלתה, מאמר קדושים המשאלה, על דברת דאינדאון חיה, על דברת שידעו החיים, דשליט הילאה במלכות אנשה, כי שולט העליון במלכות האנוש, ולמאן דיצבה יתננה, ולמי שירצה יתננה, ושפל אנשים יקים עליה, וישים עליה שפל אנשים, יקים עליה שפל אנשים. כעת נראה שרב הונא ברי דרב יהושע מביא מקור אחר לדין הזה שתרומה שהופרשה מחמץ בפסח היא לא קדושה. רב הונא ברי דרב יהושע, עוברים לדף ל"ג עמוד ב', אמר המרקע, נאמר באותו פסוק שראינו, בתחילתו נאמר ראשית. ראשית גנך תירושך ויצריך וראשית גז צונך תיתן לו. פסוק בפרשת שופטים לגבי הפרשת תרומה ונתינה שלה לכהן. מה המשמעות של זה שנאמר ראשית? אז המשמעות שיש ראשית ויש שיריים, אז היא לא תרומה עד שיהיו שיריה ניכרים לישראל. השיערים
ניכרים שהותרו על ידה לישראל, שמתחילה בעודם תבל היו אסורים באכילה ומותרים בהנאה, וכעת הותרו לישראל גם באכילה. יצתה זו, התמעטה תרומה שמופרשת מחמץ בפסח, שאין שעריה ניכרים. אז הופרשה מהם תרומה שבתחילה כשהם תבל הם אסורים לישראל באכילה מותרים בהנאה, וכעת לאחר שהופרשה מהם תרומה עדיין הם אסורים באכילה כי הם חמץ, והם מותרים בהנאה כדעת רבי יוסי הגלילי, ולכן אין התרומה חלה. יתיב רב אחא בר אביה קמא דרב חיסדא. נראה כעת נידון לעניין משקים שיוצאים מענבים טמאים, ומהנדון הזה נראה שיש להביא ראיה לברייתא שראינו בלמד ב' עמוד א'. ישב רב אחא בר רב אביה קמא לפני רב חיסדא ויתיב ואמר משמי דרבי יוחנן, ואמר בשמו של רבי יוחנן, ענבים שנטמאו דורכן, דורך את הענבים להוציא מהם יין, פחות מקבצה, זאת אומרת תדרוך אותם בכמה פעמים, כל פעם שיהיו בענבים פחות משיעור ביצה. ומסביר רש"י שביצה אוכל טמא אין מטמא אחרים בשיעור של ביצה, ועל ידי כך יינם כשר לנסכים, ועל ידי כך היין שלהם יהיה כשר לנסכים, הוא לא יטמא. כעת, על מה כסבר, מה מסתבר שסובר רבי יוחנן כשאומר את המאמר הזה? משמע שהוא סובר שמשכין מפקד פקידה, אז המשכין הם כנוסים בפירות, אז הם מפקד פקידה, והוא לא סובר שהם בליה, שהם בלויים, אלא הוא סובר שהם כנוסים בפירות, והיות והם כנוסים בהם הם לא כחלק מהם והם לא מקבלים טומאה. רש"י, כסבר משכין מפקד פקידה, מופקדים הם בתוך הזג של הענבים ואינם חיבור לו המשקים, אלא כמי שנותנם בכלי, וכשנטמע זג לא נטמע משקה בכלל זג טומאת אוכלים, דלאו אוכל דקבתך שיבה בידיו. המשקים הם לא כמו אוכל, כמו הענב עצמו, וטומאת משקים נמי לא נטמעו, הם לא נטמעים, אף על פי שהמשקה מקבל טומאה בכל שהוא. מדוע הם לא מקבלים טומאה? שלא היה שם משקה עליו מעולם, ואין צירוף חבריו עמו, הזג זה לא נגע במשכין שבחברו. אם כן, משמע שרבי יוחנן סובר שמשכין מפקד פקידה. למט כמיתם, מתי הם נטמעים בעצם? לכי סחית לו, מתי שהוא סוחט אותם מהפרי ואז הם נוגעים בפרי. למט מיתם, הוא מסביר רש"י, למט מיתם הוא המשכין, לכי סחית לו, והנסחטים נוגעים לכל הזגים יחד, וכי סחית לו, כשהוא סוחט אותם לשיעור, אין את השיעור, דאין בזגים קבצה, וצריך קבצה לטמאות, ליתן טומאה, דעה פחות מקבצה דרך. אז אם כן, למט כמיתם, לכי סחית לו, וכאשר לכי סחית לו, לטה לשיעורי, כשהוא סוחט אותם אז אין את השיעור ולכן הם לא מטמאים. זו המשמעות של דברי רבי יוחנן. שואלת הגמרא, יחי בקבצה נמה? אם כך, מדוע רבי יוחנן אומר במאמר שלו שמשכין של פחות מקבצה? גם קבצה היא מדרוך, אז לא יטמאו. דאתנן, הנה משנה במסכת טהרות אומרת, תממת שסחט זיתים וענבים קבצה מכוונת, בדיוק קבצה, לא פחות מקבצה, וגם לא יותר, מכוון, טהורים. אז אם כן, גם קבצה, אז מדוע הורה רבי יוחנן שידרוך רק פחות מקבצה? עונה הגמרא, הטעם שם במשנה שדאי עבד, מדובר אם עשה אז טהור. אבל האחה בדברי רבי יוחנן לכתחילה, מדובר לכתחילה, והכוונה גזרה דין מעטין מעבד יותר מקבצה. אז הכוונה היא שמא יבוא לדרוך יותר מקבצה אפילו כלשהו ויטמא את היין בלי לשים לב לכך. אמר לרב חיסדא מנצאית לך, ולרבי יוחנן רבך, אומר לו מי ישמע לך, ולרבי יוחנן רבך, וכי טומאה שבהם להיכן הלכה, טומאה שהייתה במשקים, ביין כשהיו בתוך הענבים, להיכן הלכה, כיצד הם ניתרו ממנה. אם כן אנחנו רואים שרב חיסדא לא מסכים ואומר לרב אחא בר אביה ששנה את הדין לפניו, מי ישמע לך ולרבי יוחנן לומר שהיין הזה טהור, הטומאה להיכן היה, אם כן נטמאו. מסבירה הגמרא את שיטתו של רב חיסדא שחולק על מה כסבר, משמע שהוא סובר רב חיסדא שמשכין מבלה בליה, הוא לא סובר שהם מפקד פקידה, שהם
כנוסים, הוא סובר שהם מבלה בליה, שהם בלויים, שהם מחוברים, הם חלק מהפירות. וכיוון דאיתמו לאוכלה, כאשר נטמע האוכל, איתמו משקים. נטמעים המשקים איתו ביחד, ולכן אין תועלת לפי רב חיסדא בלדרוך את הענבים פחות מקבצה, כיוון שהיין כבר טמא עוד קודם לכן כאשר היה בלוע בענבים. אמר לה, אומר רב אחא בר אביה לרב חיסדא, דעת לא תסברה דמשכין מפקד פקידה, אתה לא סובר כמו רבי יוחנן שהמשכין הם כנוסים, אתה סובר שהם בלויים, והתנן, הנה שנינו במשנה בטהרות שם, תמימת שפכת זיתים וענבים מכוונת קבצה, הם טהורים. כעת, אם תדייק במשנה, היא אמרת בשלמה, אם תאמר מסתדר ההבנה בא בשלום, ההבנה במשנה, אם תאמר שהם מפקד פקידה, כמו שאומר רבי יוחנן שהם כנוסים, ואתה לא תאמר שהם בלויים, אז זה בא בשלום, משום אחי הם טהורים, לכן השמן והיין במשנה בטהרות טהורים. מדוע? הם לא נטמעו כשהם בתוך הזיתים והענבים. כשהם יצאו אז לא היה בזיתים ובענבים שיעור של קבצה, ולכן לא טימאו אותם הזיתים או ענבים. אלא היא אמרת מבלה בליה, אם תאמר כשיטתך, כפי שמשמע משיטתך, שבלויים ונחשבים כחלק מהם, המי טהורים היין והשמן? מה מועיל זה שסחט אותם כשהם לא היו בזיתים, שהיו שם רק קבצה מקוונת, הרי הם נטמעו עוד כשהם בפנים. מסביר לו רב חיסדא את שיטתו, אמר לה אחא במאי עסקינן, במשנה פה בטהרות, במה עוסקים? בענבים שלא הוכשרו בכלל לקבל טומאה, ולכן הם לא נטמעו שם מהטמא מת. למתי מתקשרים? מתי הם מתקשרים? מתי הם כשרים לקבל טומאה? לכי סחית לו, כשהוא סוחט אותם ויוצא מהם היין שמכשיר אותם. הרי כי סחית לו בציר לו שיעורה. כאשר הוא סוחט אותם, נפחת השיעור שלהם, הרי אין בהם אלא כביצה, כבר יצאה טיפה אחת מהביצה הזו, אז זה ביצה פחות טיפה, ולכן אין פה את השיעור לטמאות, והם לא נטמעים, כשנוגע בהם כעת, ולכן היין והשמן טהורים. כעת רב חיסדא מוכיח כדבריו שמשקים שבפירות נחשבים כבלויים וכחלק מהם, די לא תמה אחי, אם לא תאמר שהם כבלויים, אם תאמר שהם ככנוסים, כמו שאמר רבי יוחנן, אם לא תאמר כדבריי שמשקים שבפירות נחשבים כחלק מהם ומקבלים טומאה עוד כשהם בתוך הפירות, הדתניא, איך תסביר את הברייתא שראינו לעיל בדף ל"ב? למה זה דומה לתרומת תותים וענבים שנטמעה, שאין לו בה לא היתר אכילה ולא היתר העסקה, לא יכול לא לאכול אותה ולא להסיק בה, את התרומת תותים שנטמעה, תותים וענבים, וקשה, הלא היתר אכילה נעמית בה, הרי גם היתר אכילה גם אין בה, די בא דריך לו, היתר אכילה נעמית בה, הרי היתר אכילה גם יש בה. די באי דריך לו, אם ירצה ידרוך אותם פחות מקבצה, כפי שלמדנו. ואז מה שיוצא מהם יהיה טהור, יוצא שהם כן ראויים לאכילה. אבל מתוך זה שאמרה הברייתא שאין בהם היתר אכילה, מוכח שהמשקים שבתוכה כבר נטמעו, כי הם בלויים, כפי שאני רב חיסדא אומר, ואי אפשר לסחוט אותם שיהיו טהורים. רבא דוחה את הראיה הזו של רב חיסדא מהברייתא, אמר רבא, גזירה דילמה תבעו לידי תקלה. אומר רבא, כל העניין שם עם התרומה, שיש גזירה, שמה כשהוא יבוא לדרוך אותם, אז הוא יאכל מהפירות הללו. הרי תרומה טמאה אסורה באכילה, אז כיוון שאי אפשר לדרוך אותם, יוצא שאין דרך לתאר אותם, וזה מה שאמר ברייתא, שאין בהם היתר אכילה. לסיום משא ומתן בעניין הזה, אמר לאביי, אומר אביי לרבא, ומי חיישינן לתקלה? האם חוששים לתקלה הזו, שמא יבוא לאכול מתרומה טמאה באיסור? והתניא, והנה יש לנו ברייתא, מדליקים בפת ובשמן של תרומה שנטמאת, אז הנה אנחנו רואים שלא חוששים בתקלה, לתקלה. אמר לה, עונה לו רבא לאביי, אל תקשה משם, שם פת. ושמן הדין שלהם שונה, פת זריק לה בין העצים, הוא זורק אותה בין העצים של ההסקה, אז היא נמאסת, לא יבוא לאכול אותה. שמן של תרומה רם מלא בכלי מאוס, הוא מטיל אותו בכלי מאוס, אז גם הוא מאוס, אין חשש שיבוא לאכול אותו. אבל לא ככה פירות, הפירות לא נמאסים, יש לחשוש שמאגב העיסוק בהם יבוא לאכול מהם, לכן בהם כן גזרו. נראה רמב"ם
פרק י"ב, מהלכות תרומות, הלכה י"א. זיתים וענבים שנטמעו, סוחתן ועושה אותן תרומה. ואם נטמעו אחר שנעשו תרומה וסוחתן פחות מקבצה, הרי המשקה היוצא מהם מותר בשתייה לכהנים. ואפילו לנסחים היה ראוי שהמשקה כאילו הוא מופקד בתוך האוכל, ולא אמרו פחות מקבצה, אלא גזרה שמה יעשה יותר מקבצה, ונמצא המשקה מטמא מקבצה. ואם היו פירות אלו שלישי לתרומה, דוחן בגת ובבית הבד, והמשקה תרומה טהורה שאין שלישי עושה רביעי בתרומה, כמו שהתבאר בעניין טהרות. עד כאן מסכת פסחים, דף ל"ג, חזקים וברוכים.